קורס נומרולוגיה הוא קורס ארוך יחסית, זה מחולק לשני חלקים. החלק הראשון אורך 5 חודשים, הוא פעם בשבוע 3 שעות. החלק הראשון עוסק בקבלת הידע רחב של הנומרולוגיה, כל מה שאפשר לדעת על נומרולוגיה, זה כולל גם מתאריך לידה וגם מהשם. כשלמעשה מקבלים הרבה חומר, ואני גם נותנת חומר מודפס, גם עובדים בצורה חווייתי שאנשים יקלטו את המשמעויות של המספרים. והחלק השני הוא אורך 4 חודשים, גם פעם בשבוע, והוא יותר מתמקד איך אפשר לעזור לנו לממש את המספרים שלנו. עובדים הרבה על אינטואיציה, על איך להתחבר על האינטואיציה, עובדים נגיד בנושא של ביטחון עצמי, כמו שהרבה אנשים הם מאוד יצירתיים, אבל אם אין להם את הביטחון עצמי, אז הם לא יכולים לנצל או לממש את היצירתיות שלהם. עובדים הרבה על, למשל, בן אדם שהוא נולד עם המספר 4, איך האופי שלו מוביל אותו לעבוד שלב ושלב, איך כל מספר עובד ומה הם התכונות ומה צריך לפתח אצל הבן אדם בשביל לממש את המספר שלו על הצד הטוב יותר. ואיך להימנע כמובן מההיבטים השליליים שישנו בכל מספר. ככלל, אני גם בקורס הראשון וגם בקורס השני עובדת עם מספרים דו-ספרתיים. זאת אומרת, כשאני, למשל, בן אדם שיש לו מספר 8 בגורל, שהוא המספר הכי קובע, המספר 8, הוא יכול במקור לבוא ממספר 26, ממספר 35, ממספר 17. ואז כל המספר הדו-ספרתי שיוצר את המספר 8 קובע בהרבה את האופי של הבן אדם, איך הוא יהיה הבן אדם. ולכן מאוד חשוב לדעתי לעבוד עם המספרים הדו-ספרתיים. אתם מוזמנים.